היוזמה לארח כלבים של צווי 8 ומפונים כמובן עלתה לי ברגע שהגענו למצב הנוראי הזה. אני אחרי גיל גיוס ולכן חשבתי במה אני יכול לתרום. לקחתי את התחום שלי שזה פנסיון כלבים. מרתק. ואמרתי אני אתרום במה שאני יכול. אנשים שפנו אליי, פנו אליי לקוחות, קודם כל לקוחות שלי שצווי 8 הפתיעו אותם, את כולנו, ואחרי זה כשראיתי שפנו אליי לקוחות שלי אז פרסמתי גם שכל מי שעם צווי 8 ואין מי שידאג לכלב אז מוזמן להביא את הכלב אליי ללא עלות. בשלב מאוחר יותר גם שהתחילו פינוי יישובים והבנתי גם הבנו את התמונה הנוראית של המצב בדרום, אז כמובן שכל כלב שהתפנה מהדרום וכרגע אין אפשרות לבעלים להחזיק אותו, אם זה למלונות או מכל סיבה אחרת, אם עברו למשפחה, אז גם כמובן הוא הוזמן אליי. בעבר כבר לצערי גם במלחמת לבנון אירחתי כלבים צו 8, גם בשריפה בכרמל הנוראית אירחתי כלבים של אנשים שפונו מהבתים בגלל שריפה, כך ש לצערנו אנחנו בהרבה דברים כאלה כבר מתורגלים. אף אחד לא חשב את הסדר גודל שיהיה הפעם ואנחנו מקווים מאוד שזה יעבור מהר מאוד, אבל עד אז מי שצריך עזרה עם הכלבים כל עוד יש לנו מקום, בשמחה רבה.